שהם רצו יותר מדי קדימה, שחקני אשדוד, היו צריכים להמתין שנייה לפני שהם יוצאים. כדור אצל לוגסי. מחפש את אתר, ואתר מגיע, ועוקף את מרציאנו! וזה ברשת! אלירן אתר! אנחנו בדקה 79, 3-0 למכבי תל אביב. אלירן אתר כל כך, הוא כל כך רצה לשים לפחות אחד ברשת. והנה הוא מצליח. אלירן אתר מבקיע את השישי שלו העונה, הראשון בליגה. חמשת האחרים היו באירופה. הנה הוא עוקף בקלות את מרציאנו, הכדור מתגלגל פנימה. כן, הוא כל כך רצה, הוא עשה את זה מאוד מאוד מיוחד, כמו שאלירן אתר יודע לעשות, אבל...